אני רוצה לפתוח את דבריי בתפילה עברית עתיקה, תפילת יזכור, שנוסחה המקורי חובר לראשונה כאן, על אדמת גרמניה, לפני כ-1,000 שנה. עד היום מלווה תפילה זו את העם היהודי, והיא נאמרת לכבודם ולזכרם של היקרים לנו מכל. יזכור אלוהים ויזכור עם ישראל את הנשמות של כל חללי השואה וגיבוריה, נשמות רבבות אלפי ישראל שהועלו על המוקד בשנות השואה. 6 מיליון אנשים ונשים, ילדים וילדות, בחורים ובתולות, זקן וטף, שנהרגו ושנטבחו ונרצחו במיטות מושונות ונוראות בידי המרצחים הנאצים ועוזריהם משאר העמים. שופט הארץ, זכור נא את נחלי אדם שנשפך כמים, שבעת שמע ישראל שזעקו הלקוחים למוות. אל תדום, ואנקת המעונים תעלה לפני כיסא כבודך. הנאהבים והנעימים בחייהם ובמותם לא נפרדו. ינוחו בשלום על משכבותם ונאמר אמן. האחריות שנושאת גרמניה על כתפיה היא כבדה, רבותיי. היא כבדה במיוחד מפני שהיום אירופה, כמו חלקים בעולם כולו, שוב משנה את פניה. אירופה היום שווה להיות רדופה על ידי כוחות ורוחות הרפאים של העבר. תפיסות של עליונות, טהרנות לאומנית, שנאת זרים, אנטישמיות בוטה ואחורה, מרחפת על פני אירופה כולה. מן הימין ועד השמאל הקיצוני, האנטישמיות מחלחלת ללב ההנהגה האירופאית.